הרבה, ברוב מטעמים ורוח נדיבה. בוקר טוב רבותיי, ממשיכים הלכות פסח. ויש מנהג בפסח, כשאוכלים מצות, דווקא המצות שהיו נאפות במרוקו היו בצורה עגולה. והיה בדווקא כך שהיה עגול ולא בצורה אחרת. יש שאלות ותשובות של רב יהודה אסד, שהוא היה מגדולי הונגריה, שכותב בחלק א' אורח חיים סימן רש סמך, שהמנהג ישראל לעשות המצות עגולות, זה בא מזמן וזה בא להורות שלושה טעמים למה דווקא היו עגולות. ובימינו בפרט זה שייר בגלל שיש אנשים שקונים מצות מרובעות, שגם שמורה, ורוצים להשתמש בהם בליל הסדר, שקוראים לזה שמורה, וקוראים לזה גם כן שאין חיסרון של לשמה, אף על פי שנעשה ממכונה, וכך היו דעת הרבה גדולי הרבנים, אבל אף על פי כן יש מנהג, דווקא מצות עגולות. עכשיו, מה הטעם למנהג זה? אומר רב יהודה אסד שלושה טעמים. טעם הראשון, זכר לאוגוד שאברהם אבינו עשה, וכשאוג הגיע וראה את האוגות האלו, נקרא שמו אוג בגלל האוגות האלו, והאוגות האלו היו עגולות כמו שכתוב במדרש, הוא מביא מהמדרש ככה. שתיים, שהתורה קורא למצות האלו לחם עוני. לחם עוני זה, עוני זה גלגל החוזר, זה למעלה מישהו עשיר, יכול לרדת למטה עוד פעם, ובגלל שזה גלגל החוזר, לחם עוני, זה מורה על הגלגל של החיים. דבר שלישי, אומר רב יהודה אסד, במצרים, המצרים שהיו עובדי עבודה זרה, היו עושים המצות שלהם מרובעות או משולשות, להורות על אלוהות הרבה. ואנחנו שיש רק אלוהים אחד, עושים את המצות עגולות, כדי להורות על אחדות הקדוש ברוך הוא יתברך. עכשיו, מצות האלו במרוקו בדרך כלל היו קצת אבות. היו קצת אבות, ככה היו אופים אותם. ובגלל זה, היה כמה מנהגים שמצאנו אצל חכמי מרוקו, שנהגו להקפיד שלא לאכול מצה שחויה. מצה שחויה, או כפי שאשכנזים קוראים לאלו גברוכץ, זה מצה שלוקחים אחרי שכבר נאפת, ולא שמים אותה בתוך מים. זה לא נוגע במים בכלל, מחשש שמה יישאר קצת קמח עדיין במצה, ומערבים את זה בתוך המים, זה יכול להיות חמץ. כתוב בספר של ישראל סבא, של בבא, בדף 352, שבבא סלה היה מקפיד לא לאכול מצה שחויה בפסח, בגלל החשש, חמץ. וגם כן דיברתי עם משפחת קורקוס, אותו דבר, היו מקפידים, מרבי מרדכי קורקוס ממרקש, היו משפחות במרקש, היו מקפידים שלא לאכול שחויה בפסח, רק היה חילוקי דעות ביום השמיני. כמו שאצל אשכנזים יש חילוקי דעות ביום השמיני, בחוץ לארץ, זאת אומרת, האם אוכלים שחויה או לא, יש שכן היו ויש שלא, זה נקרא קרפלח, אבל במרוקו גם היה אמרה כזו שהתושבים לא היו נמנעים ביום השמיני בשחויה, גם ביום השמיני, שזה דרבנן, והמגורשים לא. אף על פי כן, מי שאין לו מנהג, והמנהג המרווח, שברוב ערי מרוקו, רבי דוד עובדיה מביא שבצופרון לא נהגו לאכול שרויה, וגם לא שמענו שבמשפחות פז ועוד מקומות נהגו לאכול, לא נהגו להימנע משרויה. ואולי הטעם, עד כמה המצות דקות, בימינו שהמצות מאוד דקות, אין בעיה לאכול שלא לאכול שרויה, בגלל שהן כל כך דקות, אין חשש כזה שיהיה נשאר קצת קמח. אבל פי כן, מי שאוכל מצה קצת עבה, ויש מצות אלו בימינו שנקראים רכות. על פי הלכה אין בעיות במצות האלו. הרי בגמרא במסכת פסחים דף זין כתוב שיכול להיות מצב שמישהו לא יודע אם איזה חתיכה זה מצה או לחם, לגבי בדיקת חמץ, רואים שמצה יכול לדמות ללחם. מצה יכול להיות עד טפח.
מצות כתוב ש, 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 ש שצריך לעשות אותו באופן ש, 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 שיכול להיות באמצע יותר מכזית באיזה מקום. יש כמה וכמה מקורות שמצות יכולים להיות אבות, וגם כן אם הם רכות, אין בעיה בזה, כל עוד שנאפת ואין, ולא נשאר בהם הרירין, כמו שכתוב בהלכה. רק צריך להיזהר, אם יש מצות שקצת יותר רכות, שנאפות לגמרי, ולכן היו משפחות שהיו נמנעות, גם בטטואן, רב יהודה ליון קלפון, היה נמנע מלאכול שחויה, עד שבסוף יום הבא, צריך לעשות אתרת נדרים, בגלל שזה היה קשה שלא לשים את המצה שלו בתוך המרק. אז מי שאין לו מנהג, הוא לא צריך להחמיר בשחויה, בפרט אם זה, אם זה, אם זה מצה שהיה מאוד דקה. אבל מי שיש לו מנהג אבותינו בזה, והוא מחמיר, אז זאת אומרת, זה בפרט במצות האלו שהם קצת יותר אבות, שיש יותר חשש, תבוא עליו ברכה. אבל מי שאין לו מנהג, כאמור, יכול לסמוך על עיקר הדין שמותר. חזק וברוך.